אפשר? שלום, שמי ניצנה בן נחסין, והיום ב-21/1/11 אני מראיינת את אסתר מזרחי ממשפחת פסו. אסתר, אם את יכולה לספר לנו את השם שלך, ואז לספר לנו איך המשפחה שלך הגיעה לארץ ולעיר עתיקה. אז עכשיו ככה, שמי, כשבאנו לארץ לפני הנישואים הייתי אסתר פסו. וניסיתי ב-1946, 47, סליחה, ועכשיו אני אסתר מזרחי. ואיך המשפחה שלך הגיעה לארץ? אז זהו, אז הם באו מיוון, באנו, אבא שלי בא עם 7 ילדים, 2 בנים, קודם כל 2 בנים ואחר כך 2 בנות ועוד 4 בנים, וב-1935 במאי הגענו לארץ, והגיעו בעיר עתיקה, בית של ערבים זה היה אז. ואני זוכרת את הבית, זה היה מין בית כזה גדול, לפני שאת מספרת לנו על הבית, את זוכרת מאיפה באתם, ואת זוכרת את ההגעה שלכם? מאיפה באתם? מסלוניקי. את זוכרת את ההגעה שלך לארץ, את הספינה שלקחת? את מה? את הספינה שלקחת, את זוכרת? כן, זה היה אונייה, ועלינו, אבל מה, זה היה לא כל כך נעים להיות שם, ירדנו זאת אומרת, קומה הכי קשה, ו3 חודשים לקח לנו באונייה, כן, ובתנאים מאוד קשים. אני זוכרת, אני הייתי בת 5 ולא היה עם פרימוסים וזה. לא משנה עכשיו, זהו, ואיפה? למה באתם לארץ? למה באנו לארץ? קודם כל, אמא שלי, כן, זכרונה לברכה, הסבתא שלי ילדה את האמא והיא נפטרה, אז גידלו אותה, אחותה באה לארץ, והיא לא רצתה להיות שם, לא היה לה אף אחד, אז באנו לארץ, בגלל אחותה. אז גם היא גרה בעיר עתיקה, וזהו. והיה לנו מאוד קשה לגור שם. עכשיו תספרי לי באמת על הבית. את זוכרת את הבית שלך שהגעת? מאיפה באתי? הבית בעיר עתיקה, את זוכרת אותה? כן, בטח אני זוכרת. כשבאנו בעיר עתיקה זה היה מין בית כזה גדול, אבל הבית היה מאוד בסדר. הוא נתן לנו את הבית הזה, גדול כזה, מין מסדרון כזה גדול, ושם גרנו. בינתיים אמא שלי הייתה בהיריון 8 חודשים, ואמרו לה, אם את תלדי באונייה, אז אנחנו לוקחים את הילד. כן? אז איך שבאנו פה, אנחנו הגענו ב-1935 במאי, והוא נולד אחרי 2-3 במקום הזה. אז באה מיילדת, אני זוכרת אותה עם הקוקו, באה מיילדת, וזה היה חיים, אחי, הוא גר בירושלים עכשיו. אז היה חיים, ואיך שהיא יולדת, היא רואה את הרגליים שלו, הכניסה לו את היד, הפכה אותו ככה, ויצא לו הראש. מה שאת שומעת, וזה נכון שאני זוכרת אותה, אז כבר הייתי בת 5, 5.5, אבל כשילדים אז זוכרים הכל, וזהו. את זוכרת מאיפה הוא בא מיילדת? מאיפה היא הייתה? כן, היא באה מעיר עתיקה גם כן, היא הייתה, איך קוראים לזה? ארמנית, נכון. הייתה ארמנית, וגם אחי הקטן גם כן נולד, הקטן, הוא עכשיו קצין, הוא כבר סבא הוא נולד בארץ, כן. מה עוד את זוכרת על כל החוויה של הלידה? איך היה ההרגשה בבית? של מי? אני לא שומעת הרבה, יותר מדי מיקרופון אצלך בה. מה את זוכרת בחוויה של הלידה של האח שלך?
איך היה בבית בזמן שהמיילדת שהייתה שם? אז אמרתי, אבל הבית הוא היה קצב, והיה לו כמה בנות שם. היה מספק לנו אוכל, כי לא היה מלא, לא היה לנו כלום. ושם היה איזה מכולת אחד, שקצת משפחה, אמא שלי הלכה לקנות שעועית משם בשביל לעשות בשבת, הייתה שמה סיר והיינו אוכלים כל המשפחה. ואחר כך היה מוחרם, כל שנה היו מחליפים דירות. אז הלכנו לבית אחר לגור, בעיר עתיקה בירושלים, אבל נו, איך קוראים לזה? שם היה, אני כבר הייתי יותר גדולה, הייתי כבר בת 12, ואימא שלי הייתה כבר בהיריון מהקטן, הקטן, עכשיו הוא כבר גדול. זהו, סיפרתי לו עכשיו את החוויות. וגם כן ילד אותו בבית. וזהו, בעיר עתיקה גרנו ברובע היהודית, שם היה איזה מין, כן, והיינו עוברים מהארמנים, ועם הערבים לא היו בסדר, לא היו נוגעים בנו והכל. כשאימא שלך הייתה יולדת, אז איפה כל הילדים היו? מה קרה בבית כשאימא שלך היה יולדת? אז אני אספר לה. איזה, של אחי שנולד, חיים, שנולד, היינו בבית כולם. היה במסדרון הזה, אני יודעת, לא, הייתי קטנה אז, אבל בבית הקודם, שכבר נולד אח השני, כן? אז אני הייתי כבר בת 12, ואח שלי הגדול היה היה מאורס, והשני שלחה אותנו לקולנוע, שלחה את האחים שלי, אותי, השאירה אותי בבית, היא אמרה תלכי לקרוא את האחות שלי, הייתה גם גרה בעיר עתיקה. הלכנו לקרוא את המיילדת, גם כן ארמנית. היה שלג, זה היה בדצמבר זה היה. היה שלג נורא ואני הלכתי, היה עם מדרגות כאלה ברחוב הארמנים, קראתי לה, היא לקחה את התיק שלה והיא באה. וכשאבא שלי חזר מהקולנוע, אני יודעת איפה שהוא היה עם שתי האחים שלי, אמא שלי ילדה, זה היה לנו ספה כזאת מאור, לא מאור, מפלסטיק כזה גדול. ככה היא עשתה, אני הייתי יושנת שמה, כולם ישנו, 8 ילדים ישנו כולם בחדר אחד. היה מיטה שהיינו סוחבים 2 במיטה, אחד ישנו אני ואחותי, והשתי האחים שלי. זהו, וילדה אותו, וכשהם באו כבר הוא היה מוכן, ואמרה לנו לשים לפרימוס עם מים רותחים, עשתה לו אמבטיה, והוא היה כבר ילד יפה, והכל בסדר, ועכשיו הוא קצין, לפני שעתיים שאתם באתם הוא היה פה. וסיפרתי לו את החוויות. ויש עוד הרבה דברים לספר, גרנו שם, עברנו כבר בדירה אחרת. כל שנה היו עושים מחרם, את יודעת מה זה? היו טוב, אתם לא היו מחליפים בתים, ככה, איפה שיותר טוב וזה. אז היה לנו כבר בית יותר טוב כביכול, אז היה חדר אחד ומסדרון אחד. ושם ישנו. למה החלפתם בתים כל הזמן? שמה? למה החלפתם בתים כל הזמן? למה שרצינו תנאים יותר טובים, אבל גם בבית הזה לא היו תנאים, לא היה מים, לא היה חשמל, לא. אז היה לנו מין בור כזה, היינו לוקחים במדרגות למעלה, הייתי סוחבים מים מהבאר. אני עכשיו זוכר, אני עכשיו מתפלא, איך הלכתי דרך מערה לקחת מים, משם מים נקיים, בור. והייתי ממלא פחים, והייתי עולה את המדרגות. עכשיו אני אומרת, איך נכנסתי במערה הזאת? והיינו רוחצים, אני הייתי רוחצת את הילדים, הקטנים כולם, בפיילה. היינו ממלאים את המים, והיינו שופכים להם מים, כל לילה היינו רוחצים אותם. זהו, אני יודעת, יש כל מיני חוויות לספר. אז תספרי באמת על מה הייתה האחריות שלך בבית. אז זהו, אני הייתי אחות הגדולה, והייתי צריכה לטפל באחים שלי יותר קטנים.
אז ככה, הייתי לא שלחו אותי לבית ספר מיסיון, הלכתי למיסיון כי שם זה היה בלי כסף של הנוצרים, בשביל זה אני יודעת אנגלית. ובית ספר עברית היה עולה כסף, לאבא לא היה כסף, כי הוא בא עם הילדים, עבודה לא היה לו, היה עובד במטאטא רחובות בשביל להרוויח כמה גרושים, להביא לנו אוכל בבית. לא היה חסר לנו לחם ולא היה כלום. וחוויה גדולה. טוב, עכשיו עברנו ואחים שלי כולם מסודרים, כולם בריאים, כולם... אמא שלי הניקה אותנו עד 2.5, כל 2.5 הייתה מביאה ילדים. כן, ככה זה היה. ומה אמא שלך רצתה? את אמרת שאת שמרת על הילדים, אבל מה עשית ספציפית? מה עשיתי? אז זהו. ביום ראשון עשינו כביסה, אבל לא כביסה במכונת כביסה, ביד. יום שישי הייתי צריכה לסדר לה, היינו לומדים באנגלית, לא, ערבית, אז לא היה מעניין. ועוזר עכשיו ככה, אחותי גם כן, היא יותר קטנה ממני 2.5, גם כן היא הייתה מטפלת באחים שלי, ואני הייתי יושבת במכונה, תופרת מישן לחדש, היו מתלבשים, טיפ טופ, זהו. היו חיים קשים. ושירותים לא היה, היינו צריכים לרדת כמה מדרגות, וכל השכנים היו שם, בור כזה גדול. היו חיים קשים בירושלים, זה מה שאני יכולה להגיד לך, אבל בזמן האחרון שגרנו, זה היה בערב היהודית, היה דווקא בית לא רע. אבא שלי היה עולה למעלה לעשות סוכה, את יודעת, היה מוציא את הרעפים, וכשהיה שם אותם, כל הגשם ירד לנו, לי ולאחותי, בלילה. והיה קר שם, מממיה. שלג היה כל שנה. אבל מה, במיסיון נתנו לנו צעיפים, כפפות, בגדים למי שלא היה. באמת התייחסו אלינו מאוד יפה. אז תספרי קצת באמת על הלימודים במיסיון. זה היה... מה זה לימודים? למדנו אנגלית. כל בוקר היינו מתפללים לאנגלו-סקסים, והיינו עושים התעמלות, והיינו לומדים באנגלית, אבל מה, לא הייתי, ההורים שלי הוציאו אותי מוקדם, הייתי ממשיכה, היה לי כישרון מאוד גדול. אז יכולתי להיות משהו בבנק, החברה שלי הייתה עובדת בבנק באנגלית. לי לא היה הזדמנות זכרונה לברכה, אמא שלי רצתה שנעזור לה לתפקד בילדים באחרים. טוב, אז היינו פרימיטיביים, אני יודעת מה, לא חשבתי, מה שאמא אמרה, זהו זה. אז עד איזה גיל היית במיסיון? איזה שנים היית שם? עד איזה גיל? הייתי, רגע אחד, אני ניסיתי ב-1948. הייתי עד גיל 15, והיינו עושים התעמלות שם, ועם כל מיני מכשירים. ומאיזה גיל התחלת? כאילו איזה שנים היית? אז זהו, התחלתי מתי שכבר הרגשתי את עצמי שאני רוצה בכל זאת ללמוד משהו. אז היא הוציאה אותי מהבית ספר ושלחה אותי ללמוד מקצוע כביכול. תופרת, אבל איזה תופרת? הייתי הולכת בעיר עתיקה, הייתי הולכת בחוץ לעיר לעבוד. במלחה שם הייתה איזה תופרת אחד שלימדה אותי מה? לנקות תפרים. כן. אז הייתי כבר באמת, לא הייתי בת 10, למה אני זוכרת? למה שהיא הייתה הונגריה והייתה קוראה לי ילדה אסתר. היא הרביצה לי בגב. למה? למה שלא הוצאתי את התפרים נקיים. אז ברחתי, לא באתי. היא באה לחפש אותי בעיר עתיקה. איפה ילדה אסתר? אותי רצתה. אני אז זוכרת שזה היה, הייתי קטנה מאוד. וחזרתי לשם. וזהו. והייתי צריכה גם ללכת לעבוד
במלחה בשביל להרוויח כמה גרושים, עשיתי כביסות לשתי בחורים. טוב, תראי, יש לי דברים שאני לא יכולה לספר מה שאני עברתי, אבל ברוך השם, הכל בסדר. אני רוצה... מה עוד? לא, אני רציתי לשאול אותך קצת על הניקיונות. בשביל מי עבדת בניקיון? תתחלת לספר עכשיו. אם אני אספר לך, זה לא נעים. זה היו שתי בחורים עורך דין, אני לא יודעת מה זה היה. בשביל מה? הייתי עובדת שעתיים, מ8 עד 10, ומ10 הלכתי לעבוד, ללמוד תפירה כביכול. אבל מה למדתי? אמרתי לך שלימדו אותי, הייתי מרוויחה כמה גרושים בשביל... טוב, זהו. כמה הרווחת ומה היית צריכה לעשות שם? גרושים, אני יודעת, חצי גרוש עם חור. לא, אתם לא זוכרים כלום. טוב, זה היה לפני 60, אני בת 67, בת 83 עוד מעט יהיה במאי. לא, ינואר, במרץ אני אהיה בת 83. אז תתארי לך כמה שנים אחורה. ומי היו הבחורים האלה? הם היו יהודים? כן, כן, היו שני, אני לא יודעת, עורך דינים, היה להם מיטה כזאת, והייתי עושה להם גם את הכביסה בפיילה, וארוחת בוקר מה הייתה נותנת? יאללה, לא כדאי. עכשיו אני אומרת איזה, טוב, הייתי ילדה, לא זוכרת, לא הרגשת. הייתה שמה חמה, עכשיו אני יודעת שזה חמה. קודם לא ידעתי, ומרגרינה הייתה נותנת לי קצת ריבה, והייתה מורחת לי מה. והייתי שם גומרת את העבודה והולכת לירושלים. הייתי עולה את כל המלחה הזאת, את יודעת, אני לא מכירה את ירושלים, ברגל, והייתי הולכת ללמוד תפירה. ויום שישי אחד תפסו אותי אנגלים, היה עוצר. טוב, זה היסטוריה, מה את רוצה עוד שני? אני רוצה לשמוע את הסיפור שעכשיו התחלת לספר. לא, זה היה בזמן הבריטים. אז מה היה? נכון, אז הלכתי, היה עוצר, הלכתי ברגל, תפסו אותי, אז הייתי אולי בת 12-13, תפסו אותי, התחילו להרביץ לי פה עם שוד למה יצאתי החוצה. הכניסו אותי בחדר חושך, עטפו אותי בשמיכה, ואמרו לי, go home. אמרו לי ככה, go home, איפה הבית? איך אני יודעת איפה הבית? אני לא יודעת איפה שאני הייתי. אבל בכל זאת הלכתי ברגל, וההורים דאגו, לא באתי בבית. כשהיה עוצר לא נתנו לצאת בחוץ. זהו. יש הרבה עוד סיפורים, מה? איך הרגשת באמת בקשר לבריטים? באמת צריך מה? איך הרגשת בקשר לבריטים? תראי, הם היו השולטים. הם אמרו שאסור לצאת, ואני, למה? שעבדתי אצל זאתי חווה אחד, היא הייתה נורא אכזרית, החזיקה אותי עד היו עושים שופר, כבר שבת היה, נכון? אז אני הלכתי ברגל, להגיע לעיר עתיקה, אז תפסו אותי הבריטים. אז זהו, מה התייחסו? go home אחר כך, לא עשו לי משהו רע, רק נתנו לי, היה להם מין מקל כזה עם שתי רצועות של זה. אבל טוב, הייתי אז ילדה, לא הרגשתי כאבים. זהו. וגם אחותי קיבלה מכות, למה שהיא הייתה מאצל והיא הדביקה כרוזים, הרביצו לה גם. לא חשוב, הכל בסדר, לא חשבנו שזה משהו, חשבנו שזה צריך להיות ככה וזה הכל. לא התלוננו, לא היינו רעבים, היינו אוכלים לחם עם קפה שחור, גם לא היה אכפת לנו. שום דבר, הכל היה בסדר. אז בואו נחזור באמת להתחלה. את היית בת 5, את גרת בבית שבעצם היה מסדרון, שבאמת כל הבית היה מסדרון, את יכולה לספר על זה קצת? שמה? כל הבית היה מסדרון, כאילו כל החדר היה מסדרון כזה גדול, אפילו אני לא זוכר, לא היה מטבח, טוב הייתי קטנה, לא זוכר. רק אני זוכרת שאמא שלי הגיעה לשם,
הייתה בהיריון ותקף היא ילדה, היא לא... אי אפשר להסתיר את זה. ואחר כך כנראה שאנחנו עברנו למקום אחר, יותר מרווח. ויותר... ברחוב היהודים שם היה לנו. שם השארנו את הכל, באמת היה לנו בית פחות או יותר מסודר. את דיברת קודם על מוחרם, ושזה אומר שעברתם ממקום למקום. כל שנה לפני תשעה באב היו עוברים דירה, והיו צריכים לסייד, היו פשפשים שם. איי, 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 זה נעים. עכשיו אני זוכרת, תראי, אנשים מתלוננים. זהו. אז ישנו שניים במיטה אחד, ויכול להיות, היו פשפשים, נו מה יכול להיות? היה מין פרימוס כזה, שהיינו בתשעה באב, היו שורפים את הברזלים שלא יהיו יתושים. אבל מה זה המובן של המילה של מוחרם? מוחרם זה מילה בערבית שמחליפים כל שנה בית. כל שנה כל שנה. דוד, שואלים אותי עכשיו, אני לא יודעת. זהו, כל שנה היינו עוברים דירה, אני לא יודעת אם כל שנה או כל שנתיים. כל שנה לפי המוחרם. מוחרם. כן, והיו באים לסייד לנו ערבים, וזה היה בסדר, אני יודעת, זהו. מה עוד רצית, גור? אני רוצה לשמוע קצת על איך היה בבית, כאילו בכל השכונה שלכם. אתם גרתם בבית, ומי עוד גר איתכם? איך זה היה? כן, שם היה כאילו שתי קומות. למטה גרו אנשים, זקנה, אני זוכרת, ועוד בעל ואישה ושתי בנים, בן אחד התאבד, קוראים לו, מיכאל, לא. אבינדב קראו לו, אני לא יודעת מה היה, הוא נפל מהמוד, הלך שם, יש מוראי, אני לא יודעת, אתם לא מכירים את ירושלים, שם היה מוראי כזה, איך קראו לזה שם, דוד? לפני הכותל המערבי, אין שם זה, שם היינו משחקים, כשהיינו ילדים, טוב. אז הוא נפל, הפיל את עצמו והתאבד, אנחנו לא יודעים, הוא היה בחור מאוד מלומד ובחור טוב והכל. פתאום שמענו שהוא התאבד. ולמעלה גרנו אנחנו, יותר למטה גרה משפחה, גם כן עם ילדים, ואנחנו גרנו כביכול למעלה. האם... היה עדר של עזים למטה. ואני, זה מה שסיפרתי לאח שלי, אתה היית בן 3, בן 4, והיינו רצים אחריו בשביל לתת לו לאכול. איך הוא לא נפל, את יודעת, זה היה פתוח, ועזים שם, והוא הסתכל בעזים. ואני אומרת עכשיו, ריבונו של עולם, איך הילד הזה לא נפל? אני התפלאתי. זהו, היינו יורדים כמה מדרגות, והיה שם עדר של ערבים, כן? אבל הם התייחסו אלינו יפה, לא נגעו בנו, הייתי הולכת לעבודה, היינו עוברים ברוב הערבית. לא חשבו אפילו לנגוע. באמת, היו מערות כאלה שהיינו עוברים לעיר עתיקה, כי התחלתי כבר לעבוד בחוץ לעיר. אז טוב, הם השתנו, אנחנו השתננו, אני לא יודעת מה, זה כבר לפני 70 וכמה שנים, זה כבר לא מה שיש עכשיו. אז כשאתה אומרת שאתה היית הולכת ולא כאילו לא קרה, כאילו שהערבים התייחסו מאוד יפה, שום דבר לא עשו לנו. האם היית הולכת לבד? לבד. לבד, ברוב הערבי, שם זה היה מין מערות כאלה. ארמנים. כן. רק היה אחד משהו מסכן, היו מרגיזים אותו. אני זוכרת אותו, אנטרניק, היה לו רגל קופץ והיו מרביצים לו, אבל הוא לא נגע בנו בכלל. מי היה מרביץ לו? ערבים, ילדים שצוחקים עליו, את יודעת שבן אדם כזה מסכן, אז היו, אבל הוא לא היה עושה שום דבר, רק היו מרגיזים אותו, זה הכל. אז את היית בת 5, את הגעת, נולד לך אח חדש,
מה עשית אז? היית בגן? היית בבית? איך היה אז באמת? אני אמרתי לך שכשהייתי כבר יותר גדולה, לקחו אותי לבית ספר. מתי? באיזה גיל? זה כבר, הייתי כבר בת 10, 11 כבר. אז מה עשית עד 10? עזרתי לאימא שלי. אז היו עוזרים, הבנות לא היו שולחים אותם לבית ספר או היו צריכים לעזור להורים, לאימא. היו לה ילדים הרבה, ואנחנו היינו עושים לה את הכל. זה היה... גם אחותי אותו דבר, היא גם כן בת 2.5, היא גם הייתה עושה בבית את העבודות. אז בגיל 10 את הלכת לבית ספר מיסיון. נכון. את יכולה, איך את היית מתלבשת לבית ספר? איך הייתי מתלבשת? אם אני אספר, היה לי סוודר אחד אדום, אני זוכרת אותו כמו היום, בשלג. הלכנו, זה היה מחוץ לעיר העתיקה קצת, כן? והלכנו לשם, וקיבלו אותנו מאוד יפה בבוקר, כל הילדים, נתנו לנו לאכול שם, אני יודעת, כל מיני דברים בסיסים. והיינו נכנסים, הייתה אחד שמנגנת בפסנתר, ואנחנו היינו שרים באנגלית. Our Father will judge in heaven, אני יודעת מה, זה כבר היה. התפללנו, ואני גם התפללתי כמו שכולם מתפללים. והלכנו לעשות התעמלות. היה red, green, white. היה מדרגה, שמו שמה. והיו שני גברים ככה עולים. מי שהיה עולה הראשון, גרן. אני הייתי גרן, והיה ילדותים. והיו שמים לנו שתי שקיות פה, שקים. והיו שמים פוטטוס. והיינו צריכים עם הכף לעלות. מי שהולך יותר מהר זה מרוויח. תראי, זה הרבה סיפורים שעוברים את הילדים קטנים. איך הרגשת בזה שאת באה למקום שמתפללים? כלום לא הרגשתי. זה טבעי והתפללתי והכל היה בסדר. התייחסו אלינו, היה בקריסמס. היו נותנים לנו, מי שלא היה לו בגדים טובים, לי לא נתנו, למה שלי היה סוודר וזה, יש אנשים שלא היה להם אבא, לא היה להם כלום, היו נותנים להם סוודרים חמים. לי נתנו, אז אני זוכרת, נתנו לי מנשל כזה בקריסמס וכפפות. וזה לא חשבנו על זה בכלל. למה שלחו אותי לשם? למה ששם לא היה כסף, לא היו צריכים לשלם כסף. היה בית ספר באנגלית שהיו לומדים רק פעם המורה עד היום, 70 וכמה שנים, אני זוכרת את הסטירה שהוא נתן לי. למה? למה שהיו קונים מין קאי כזה מערבי, אני קניתי והייתי ילדה רעבה. היו מין קופסה, שקים מגירות כאלה שמעלים אותם למעלה, ולקחתי. אז הוא בא אליי, הוא ראה שאני אוכלת, נתן לי פח, היה לו איזה ידיים קצרים ושמינים, תח. זהו, ככה היה כבוד למורה, מה זה? היו שולחים אותי פעם בשבוע, לא היו צריכים לשלם. בית ספר לבנים קראו לזה. היינו עולים במדרגות, שם זה היה, ברחוב הארמנים בעצם זה היה. ושם זה היה ככה, שלחו אותי, אני יודעת, כמה פעמים. טוב, זו היסטוריה גדולה מכל יום מה שעברנו. את יכולה לספר קצת על איך התנהלו השיעורים? כאילו, איך היה בתוך כמה ילדים היו, מה למדו? הכל למדו פיקס. קודם כל לא היו הרבה יהודים בבית ספר המיסיון. לא היו בכלל הרבה יהודים. היו רק אנשים שהיה להם מצב קשה מאוד, שההורים לא יכולים לשלם לו. אבא שלי בלי, מסכן, הוא בא פה בלי עבודה, עם משפחה גדולה, בלי אוכל, בלי מקצוע. מקצוע היה סנדלר בעצם. אבל באנו פה, לא היה לו כלום. אז התייחסו יפה, לא היינו הולכים בעיר העתיקה, היה נותן לנו, אבא שלי, 2 גרוש עם חור. אז היינו הולכים לקנות קייק מערבים בעיר העתיקה. והיה מין חלבה כזאת קשה. היינו קונים בכמה גרושים. לא,
זה לא היה... לא הרגשנו כלום, חשבנו ככה זה צריך להיות, וזהו זה. מה זה הקאיאק הזה שאת אמרת? קאיק. מה זה? זה עוגה כזאת גדולה, שמלא סומסום, אתם בטח יודעים מה זה, לא? לא, את יכולה לספר לי עוד פעם? מה זה? קאיק זה בערבית, קאיק זה מין עוגה כזאת גדולה, שהיו מוכרים את זה עם מין, זעתר, אני יודעת, היו טובלים את זה ואוכלים עם ביצה קשה. זה היה עולה בסך הכל 2 גרוש עם חור. אז את יודעת, בתור ילדים, בהפסקה היינו הולכים. לא, הם היו באים, הערבים היו באים שם בבית ספר מוכרים. כן? אז תספרי לי באמת, בכיתה שלך, כמה ילדים, זה היה רק בנות? לא היה, הייתה איזה סול שם מלמדת. הייתה מורה אחת באמת באה שם. איפה? במיסיון? כן. לא, במיסיון הייתה שם יהודיה, איך קוראים לזה? מורה יהודייה דווקא, כן, היא הייתה מלמדת אותנו בעברית גם כן פעם בשבוע. אבל לא היו הרבה ילדים, הייתה כיתה קטנה בעתיקה הזאת, לא היה משהו מיוחד. אבל כמה ילדים בכיתה? אני לא יודעת כמה ילדים בכיתה, אני לא יכולה והיו לך חברים, כאילו היית... לא היו חברים, לא היו שום דבר, גמרנו את הבית ספר, הלכנו בכוח בבית, ומה היה בבית? לא אוכל ולא טוב. באנו הביתה. אמא שלי, זכרונה לברכה, הייתה עושה סיר של שועית, היינו שמים לחם ועם המרק היינו אוכלים. היינו מבסוטים. ביצה אחת הייתה מערבבת, היינו שמים לחם ואוכלים. מה? והיינו מאושרים שיש מה לחם, בשביל זה הייתי ככה שמנה. כן? בת 12 שקלתי 75 קילו, פחות מעכשיו. למה אכלנו רק לחם? לחם, אני יודעת, כל מיני דברים שטויתיים. והייתי מפותחה. וההורים לא נתנו לנו שנהיה מפותחים, אז הלבישו לנו ככה, פלסטר, שלא... טוב, בקיצור, זה מה שיש. מה עוד אתם רוצים לדעת? זה סיפור ארוך. מה עוד? אז בדיוק הדברים שאת מספרת לי, אני רוצה קצת יותר לשמוע על מה שלמדתם בבית ספר מיסיון. תראי, מה שלמדנו זה דברים לא מיוחדים. למדנו לקרוא ולכתוב, ידעתי טוב מאוד באנגלית, אבל במשך השנים שלא השתמשתי בו, אז שכחתי, אגיד לך את האמת. זהו. אז למדת בעיקר אנגלית שם? בטח שלמדתי, אני ידעתי לקרוא אנגלית ולכתוב עם החברות שלי. הייתה לחברות שלמדו שם, הייתי מתכתבת איתם באנגלית. הם גרים כל אחד, היא הייתה בת 12 והוא היה בן 35, ההורים חיתנו אותה. בגלל זה שלא היה... טוב, זהו, אני יודעת, מה אני אגיד לך, זה מה שהיה... לא כדאי לזכר את הדברים האלו. למה? מה היה עם החברה הזאת, בת 12 שחיתנו? אז אבא שלה היה מאוד עני, היה מוכר ויולט, דוד. כן. אז היה אחד מטבריה, עשיר, שיש לו כלוב של תרנגולות, אני יודעת מה, הוא ראה אותה, היא הייתה בלונדינית ומאוד יפה. אז היא הייתה מסכנה בת 15, 16, והוא חיתן אותה. הביאה 7 ילדים איתו. עכשיו שמעתי והוא נתן לה חיים מאוד טובים שם והכל. וזהו, ואבא שלה היה מאוד עני, כי היה שם צריך כסף. דיברת איתה לפני בבקשה. לפני החתונה שלה? לפני החתונה היא הייתה לומדת איתי גם במיסיון. האם דיברת, היא אמרה לך איך היא הרגישה בקשר לחתונה? לא, היא הייתה מקנאה ממני שאני התחתנתי עם בחור צעיר, אז היינו צעירים. אבל זה מה שאבא היה רוצה וזהו זה. אבל הוא נתן לה חיים מאוד טובים. הוא היה נותן כסף בריבית, היה למשל מוכר כמו משכנתה, כן? היו נותנים לו כסף, והיא הייתה לוקחת את הכסף, והוא היה שם מוכר תרנגולות, עשיר, אני יודעת, כל מיני
זה היה שם. את היית מדברת עם החברות שלך על בנים? כן. לא, היינו משחקים, היינו הולכים לטייל, אז אמא שלי הייתה מכניסה לטייל, שאני אלך לבקר עם הילד, אז היו קטנים. והיינו משחקים, 5 אבנים, גולות. אז תספרי, איזה משחקים היית משחקת? 5 אבנים. את יודעת מה זה 5 אבנים? את לא יודעת כלום, אז מה אני יכולה להגיד לך? תסבירי לי. זה מין טבעות כאלה שהיו זורקים אותם, והיינו עושים ככה, ולתפוס אותם. ומה עוד? מחבואים, כל מיני שטויות. לא היינו הולכים רחוק, ככה היינו מטיילים קצת בגינה הייתה שם, אני יודעת. אבל הייתם מדברים על זה, על החתונות שלכם, על מה שהיה צריך להגיע? חתונות. היו מלמדים אותם איך להתנהג בלילה ראשון. בחייך, תעזבי, היו נורא. קודם כל לא נתנו, למשל אני הייתי, הוא היה חייל, כן? והיינו עם החברות שלי הולכות לקולנוע. חזרנו ביחד, אז השכן ראה אותי שאני הולכת עם חייל, אמרה לאבא שלי הרביץ לי למה אני הולכת עם חייל. אבל אני לא הלכתי איתו, הוא היה גר שם. ונכנסנו ובאנו. היה שם, אי אפשר היה ללכת, לא נתנו לנו ללכת לבד, אני לא יודעת למה. דווקא הערבים לא נגעו בנו בכלל. אין מה להגיד. היו כל מיני טיפוסים שם, שיכורים, מסכנים. סיפרתי לאח שלי דברים שהוא גם לא זוכר, הוא היה בן 4. מה למשל? הנה, על זה איך שגידלנו אותו במקום כזה, ואיך שהיינו יורדים למטה, בית שימוש היה כזה גדול, וכל השכנים היו לשם. היה תנאים מאוד לא נעימים. כשאת אומרת שכל השכנים היו בשירותים, היה דלת שהיה סגור, כשאת היית צריכה לעשות את הצרכים, היה פרטיות? קודם כל היינו צריכים לשפוך את המים, שהיינו עושים כלים שם. לא היה ביוב כמו, זה היה מין קערה כזאת, היינו עושים כלים, והיינו מתמלא, והיינו יורדים במדרגות לשירותים, לשפוך את זה. היו, אבל מי הרגיש את זה? אף אחד, לא ידענו שזה צריך להיות יותר טוב מזה. וכשאני הייתי הולכת לבורות למלות מים, ערבייה אחת אמרה זה, ואני נפל ליד לי למטה והייתי חולה נורא מזה. אז היו מאמינים באמונות תפילות. הייתי צריכה לקום לבית ספר בבוקר, הרגל שלי התנפח. מה עשו? לקחו לחם מבפנים, שמו יין ושמה לי קומפרס, בבוקר קמתי, הלכתי לבית ספר. תראי איך היינו מאמינים לכל מיני שטויות כאלה. אבל זה עבד. ועוד איך? לא היו רופאים. אמא שלי בת 84 מתה, לא הלכה אף פעם לרופא. ואת הלכת לרופא? לא, אף פעם לא. אף אחד לא הלך לרופא. אמא שלי הניקה אותנו עד 2.5, לא נכנס חלב בבית. אבא שלי היה עושה לה מיץ של שקדים, הייתה נותנת לו לאכול. ומה? במקום זה שהוא היה בוכה, כבר היינו 2.5, אז היא הייתה שמה בסמרטוט קצת שקדים, קצת סוכר. היינו מוצצים במקום מוצץ ששמים עכשיו. זה חיים אחרים לגמרי. זהו. אתם לא יכולים להאמין את זה, אבל כשעוברים את זה, אז עכשיו כאילו שאני מספרת את זה, כאילו שאני מעבירה את זה. באמת. אז כשאת סיפרת על השירותים, אז באמת, יכלת להיות שאת היית צריכה לעשות את הצרכים שלך ושכן היה נכנס? לא היה, נכון דוד, לא היה. קודם כל בלילה, בשביל לא לרדת את המדרגות, היינו ילדים קטנים, היו שמים מין סיר כזה עם ידית, אני זוכרת אותו עד היום, ועושים פיפי שם. אני יודעת, לא את המצרכים, בטח, לא היה דלת, לא היה דלת. לא היה דלת. טוב, הם היו יודעים שיש מישהו בפנים, כן? היה שכן בגילי שהוא רצה נורא להתחתן איתי. מה היה שם? יצחק אזולאי קראו לו מסכן. ואת לא רצית להתחתן איתו? לא,
למה? למה? אחר כך הביאו לי עוד אחד בשידוך עם כובע כזה. זה היסטוריות. אז היו עושים שידוכים, כן? ואני הייתי ילדה, אני לא אומרת, תראי, הייתי יפה ושמנה, אז היו בוחרים שמנות. הרזות הן חולניות, היו אומרים. לא באמת. היו מתחתנים עם שמנות. ואני הייתי כבר מפותחה, אז רצו שאני אתחתן, אז הביאו לי חתן. באיזה גיל היה לך שידוך הראשון? בגיל 17, 16 אפילו, ב-17 התחתנתי כבר איתו. אחרי שהוא גמר, התחתן, זאת אומרת, גמר את הצבא הבריטית, הוא היה 8 שנים בצבא הבריטית. לא, יש היסטוריה עוד יותר גדולה. הוא דור שמיני בארץ. ואמא שלו הייתה משותקת. ואז היינו ככה שמה, עד גיל 16 אני הייתי שמה, 17. ואחר כך התחתנו, יצאנו בחוץ לגור, אבל איזה? אז כשהביאו לך שידוך, מה עשו? כאילו היית, מה? לא רצינו. קודם כל הוא היה יותר מבוגר. לא מצא חן בעיניי, נו, מה אני אגיד לך? הלכנו לקולנוע. הייתי בכל זאת עם רגש, כן? הייתי בת 16, בכל זאת היה לי רגש. אז לא רציתי אותו. אז הייתם הולכים לקולנוע רק את והוא, או עם מישהו אחר? לא, לי נתנו איתו, ביחד. לא פחדו. דוד היה עם האח שלו שהוא היה בשבי, אז היינו הולכים כל יום לעבודה, ואח שלי היה גם בצבא. והוא ראה אותנו. ומה? וזהו, מבט הראשון, את לא יודעת. היה שם מין מועדון כזה, אני זוכרת. אתה זוכר את המועדון? כן. הוא היה מועדון כזה קטן, היו מתאספים שם בנות ובנים, ככה סתם. והוא בא אפילו עם פיג'מה, הוא בא. היה בא לחופש, כביכול. אז היה שם, ואנחנו היינו הולכים. ובעיר עתיקה, איפה היינו הולכים לטייל? שם עכשיו, איך קראו לזה? היו מין דבר כזה. הר ציון. דוד, לא שומעים אותך עכשיו, אתה לא עם מיקרופון, אז אנחנו נדבר איתך יותר מאוחר. טוב, אז זהו. היה שם הר ציון, היו קוראים לזה. היינו הולכים לטייל שם. זוגות. ככה, והיינו חוזרים מהר הביתה. זהו, אחותי הייתה יותר יוצאת, אני הייתי יותר בבית נמצאת. זה הרבה דברים שאפשר לספר. אז כשמישהו רצה להיות, כשדוד ראה אותך ורצה שיהיה שידוך, הוא היה צריך, מה הוא היה צריך לעשות? קודם כל הוא היה בצבא הבריטית עם אח שלי היה בנייבי, והוא היה בצבא הגנה לישראל. אז היו במצרים יחד, אז הוא אמר, אם אתה הולך לירושלים, היה איזה תיק אחד מתנה. הוא עלה למעלה וראה אותי ואת אחותי, והוא רצה את אחותי, למה שאנחנו 2.5 ביחד. טוב, אחר כך מורנו היינו הולכים יחד לעבודה, אז אמא שלו זכרה לברכה הייתה משותקת, אז הוא היה כבר בן 24. אז אמא רצתה שהוא יתחתן. אז אני הייתי יותר צעירה ממנו והתחתנו. אבל באיזה תנאים? שלא נדע מצרות. טוב. למה? מה היו התנאים? מה היו תנאים? עכשיו, בזמנו, לחיילים המשוחררים היו צריכים לפלוש. היינו כבר מאורסים 8 חודשים ואין לנו איפה לגור. אז יצאנו בחוץ, אז היה אחד שאמר לנו, אתם רוצים, הוא רצה להתנקם בשכנה אחת. היה חדר אחד, בלי מטבח, שירותים בחוץ והכל. אז אומרים, אז אנחנו פלשנו שם. והתחתנו שם, והיא עשתה לנו חוזה כזה גדול, שאני לא אכנס בהיריון, שהוא לא יעשן, שהוא לא זה, וואו. הייתי עושה כביסה איתה ופילל. בקיצור, זה היה נורא. ואחר כך לקחנו בבית ביפנוף שם, במחסן כזה. גם השירותים בחוץ, כל עכבר כזה גדול,
שם גידלתי את שתי ילדים. עברנו, זהו, אם אני אספר את ההיסטוריה זה עוד אפשר לכתוב ספר. מה עוד? איפה הייתה החתונה שלכם? בבית ספר, ביד לבנים. הנה, חילקו סוכריות כאלה בבולסיק, בחתיכת זה, ואפילו צלם לא היה, ולא כזה. לא, זהו לא פה, מין דבר כזה שזה היה נורא. עכשיו חידשו את התמונה הזאת. בואי תראי אותה. אחר כך תראי. ושם התחתנו. זה אומר שהתחתנתם מחוץ לעיר העתיקה? מחוץ לעיר התחתנו, ונתנו לנו יום העצמאות, כשנתנו לנו ב-28 למאי, ב-48 נתנו עצמאות. אז רקדנו והכל, ואני כנראה שהייתי בהיריון קצת. היה לי שטף דם בלילה, לקחו אותי הבריטים, אתה זוכר דוד? טוב, לקחו אותי הבריטים, עטפו אותי, גם כן טוב שלא הרביצו לי, אבל לקחו אותי לבית חולים, לא בית חולים, אצל אישה אחת מיילדת, לא היה במה לרדם, הורידו לי קורטאז' בלי שום דבר, והוא היה, נתנו לו חופש כמה שעות, ונשכתי אותו ככה מרוב הכאבים שהיה לי. אמרה לי הרופאה, אמרה לי, אם לא הייתי עושה את זה, לעולם לא היית מביאה ילדים. זה היה שמה, נכנס שמה, עיין החיים היה. בקיצור, הכל היה בסדר. אבל למה, הבריטים, בזמן שהתחתנתם, את עדיין גרת בעיר עתיקה, נכון? כן, בטח. אז למה התחתנתם בעיר החדשה? לא, איפה היינו גרים? יצאנו, הוא לא רצה, אנחנו לא רצינו בשום אופן לגור, איפה נגור? אבל בתור שהוא היה חייל משוחרר, אז יכולנו לפלוש בית. לפלוש בית, איפה יש? אז יצאנו בחוץ לעיר לעבוד, לגור. גם כן בחדר אחד, בלי תנאים. כשאת רצית להתחתן, או כשדוד רצה להתחתן איתך, מה הוא היה צריך לעשות כדי לבקש את ידך? איך זה היה? איך זה היה? אבא שלו, זכרונו לברכה, והדוד באו לבקש את היד של אבא שלי. אז יצאנו, ובסדר, הסכמנו, אבל מה? כשהוא השתחרר נתנו לו 60 לירות, לירות אז היה. את יודעת? טוב, אני אתחיל לספר עוד ועוד ועוד ועוד, לא יגמור. נתנו לנו 60 לירות. נתנו לו, שהוא חייל משוחרר, וכובע כזה, וחליפה. בזה נגמר הפיצויים שנתנו לו. אז מזה, 135 שקל קנינו מזנון, השארנו אותו שמה, בארון, והתחתנו. זהו, איזה חתונה, היה בבית ספר, התחתנו, העיקר, התחתנו, ועכשיו אין ביטולות. טוב, הכל היה בסדר, מה אני אגיד לך, זהו, זה. אסתר, אני רוצה לחזור חזרה למשפחה שלך. את אמרת שלאבא שלך הוא היה סנדלר, אבל לא היה לו עבודה. תספרי קצת על החיים של אבא שלך. אבא שלי התחיל לעבוד בלטטות את הרחובות. אח שלי היה כבר בן 18, הוא היה כבר מאורס, אז הוא התבייש שאבא שלו מטאטא, כי היה מוכרח להתחיל, היה שוויש אחד שהיה נורא אכזרי. שוויש, את יודעת מה זה? לא. תספרי. מנהל עבודה כאילו, שמטאטא. והוא עם עוד אחד פתח איזה בבית, מין חנות אחד קטן. לא, הוא היה עובד בבית. סנדלרות, כל מיני דברים היה עושה בבית. והוא שמע, זה הבעל הבית הזה, המפקח, נכון. אני זוכרת אותו, היה לו איזה גאווה, כאילו שהוא ראש ממשלה. והוא אמר לאבא שלי, אתה לא יכול לעשות שתי עבודות, פיטרו אותו משעות איתה. לא קיבל לו פיצוי. אז התחיל לעבוד ככה בסנדלרות, בבית. אני זוכרת את זה בבית כי אבא שלו והדוד שלו באו לבקש אותי מהבית. וזהו. בסדר. ואימא שלך, מה היא עשתה? עקרת בית.
היא טיפלה לאוכל, לזה, היא הייתה עקרת בית נהדרת, מסכן, מה היא תעשה? היא הייתה גם אישה, אשת חיל, יפהפייה הייתה, והיו לה חיים קשים, אבל אז היו מסכימים, טוב או רע, זה מה יש. היא גידלה את הילדים, אנחנו עזרנו לה כשגדלנו כבר. אז איך המשפחה שלך הייתה מתקיימת אם אבא שלך לא כל כך עבד? מאיפה היה כסף למשפחה? אז אמרתי, איפה היה כסף? לא היה כסף. לא היה כסף, כי היה מרוויח כמה גרושים, היה מביא לנו, הוא אומר, היום אני אביא לכם תפוזים, אבטיח שתשבעו, לחם היה מביא לנו. הסתפקנו במה שיש. זהו. בחגים הוא היה מביא כל מיני דברים, אני זוכרת, והיו מחלקים לנו ככה קצת לכל דבר. היה טוב, לא התלוננו, בכלל לא. לא היה מה להתלונן. אדרבה, היינו מאושרים. תאמיני לי שהיינו מאושרים. היה לך איזה חפץ או משהו שהיה, שאת זוכרת שהיה לך בתור ילדה שקיבלת או כמתנה או וובוס קיבלת, אתה יודע מה זה וובוס? תסברי. ביצי? כלום לא קיבלתי. אני עבדתי, בירושלים לא היה עבודה. אז כשעברנו לפה, אני כבר 40 שנה פה, באנו לפה במלחמת ששת הימים, הוא לא היה לעבוד, היה עובד בהילטון. פיטרו אותו מעבודה, בצבא, ואני נשארתי עם 3 ילדים בלי כלום, אז עבדתי בפרוות, זה מין עבודה כזאת, לחבר חתיכות כאלה בשביל לעשות מיל כזה גדול, והיו נותנים למתנות. עבדתי, כל החיים שלי עבדתי, עד גיל 75 עבדתי. כי מה שהוא הרוויח זה בכלל לא הספיק. אז בוא נתחיל באמת היינו במיסיון. נכון. ואת היית, באיזה גיל את יצאת משם עוד פעם? אמרתי לך בגיל 12, אולי 10. קטנה הייתי, אני לא ידעתי אפילו, ידעתי לקרוא ולכתוב. אם היו משאירים אותי, באמת, היה לי כישרון, יכולתי באמת ללמוד. אז כמה שנים היית שם? איזה 3-4 שנים, אני חושבת, ואמא שלי הוציאה אותי משם. היא רצתה שאני אלמד מקצוע. עייני מקצוע, זה. אז את התחלת לספר לנו קצת על עבודות, אבל תספרי לנו את העבודות שעשית כשהפסקת ללמוד. אז אמרתי לה ששמו אותי אצל אישה אחת, שאני אלמד תפירה, אבל היא לא נתנה לי ללמוד תפירה, נתנה לי לנקות תפרים, לטטות, לעשות כל מיני דברים פשוטים. לא, זה לא מקצוע כמו שלומדים. ואני לבד למדתי הכל, מלראות. אחר כך, כשבאנו לפה, חיפשתי בבן יהודה עבודה. מה שיהיה, תופרת. אז שמעו את השם שלי מזרחי, לא רצו לתת לי בזמנו, אני לא יודעת מה, לא נתנו לישראלים, לא לישראלים, למזרחים לעבוד. הייתה לי חברה שהתחתנה עם אשכנזי, שהיה לה שם אשכנזי, נתנו לה עבודה, לי לא. אבל לא משנה, אני קראתי בעיתון שרוצות תופרות, אז הלכתי אצל מייצב אופנה. לפני זה עבדתי בפריזיון, זה מעילי פרווה עשיתי שם, כן. אז בתור ילדה, בין 12 או 15 כשעזבת את הבית ספר, עד שעזבת את עיר עתיקה, את עבדת בניקיון ובתפירה. נכון. מה היה הסדר יום שלך? מתי התעוררת? איך היה הסדר יום שלך? מתי התעוררתי? קודם כל, לא היה לנו מין פתיליה כזאת, ימח שמה וזכרה, לא יכלה להתחמם. אז הייתי קמה בבוקר השכם, הייתי קמה, שמה מים להרתיח לכל האחים שלי. הייתי שמה להרתיח והייתי הולכת לעבודה ברגל, עם שלג, עם הכל, עם אח שלו, שהוא היה בשבי. היינו הולכים, אז הייתי צעירה מאוד. אח של מי? אח של דוד. איך קוראים לה? היא ראיינה אותו, שהוא היה בשבי והכל זה. אז למה הלכת עם אח של בעלך?
הלכנו יחד לעבודה, הוא היה עובד גם כן, עבד בתור ארכיטקט, הוא עבד אצל נגר אחד, ואני עבדתי כביכול אצל תופרת שלמדתי. אז היינו יוצאים יחד מעיר עתיקה, היינו הולכים בחוץ לעבוד יחד. הייתם חברים או? כן, היינו חברים ידידי. כולם בעיר עתיקה, כולם אחד הכיר את השני כי זה מקום קטן. אז היינו הולכים יחד, באמת, הוא היה יותר צעיר ממני הרבה, 6-7 שנים יותר צעיר ממני. והתגלגל ככה שהכרנו. הוא אמר שיש לי אח בצבא ופה ושם, אני יודע, כל מיני, אמא שלו הייתה משותקת, מסכנה, היה לה חלון, הייתה רואה איזה בחורות שהולכות בו, אבל הבריטים עזרו לה, הביאו לה עוזרת, היו נותנים לה אוכל, מטפלת, היו נותנים לה אוכל, הבריטים היו שולחים לה כסף, כן, הכל, את המשכורת שלו, של הבריטים, סטרלינגים נתנו לו, היו שולחים לאמא שלו שהיא הייתה חולה. אין דבר כזה, לא, אין מה להגיד. מה שנכון, נכון, זהו. המשפחה שלך הייתה משפחה דתייה? לא, שומרי, אבא שלי, כשנהיה יותר מבוגר, אז הוא נהיה קצת יותר מכביד, אבל אנחנו שומרים שבת. אני עכשיו לא שומרת, אבל שומרים שבת, אין מה להגיד. כולם שם בעיר עתיקה היו כולם שומרים, אין מה להגיד. איזה בר מצווה, איזה חתן, כלה, חתן זה, היה חיים אחרים בכלל. אז האבא שלך היה הולך לבית כנסת? כן. איזה בית כנסת? משגב לדח אני אומרת. בעיר עתיקה, זה עכשיו הרסו את זה, איך קוראים לזה? מוגרבי, בית ספר, בית הכנסת ששרפו את זה היהודי, זה, במוגרבי. קרליבי. למה אבא שלך בחר ללכת לבית כנסת מוגרבי? מה זה, תמיד הוא היה הולך, והיה לו מקום ישיבה וכל אחים ושמה. דוד היה גם כן הולך שם לבית הכנסת. הוא אמר לי שהוא ילד טוב, הוא בחור טוב וזה. היו עושים ביקורת שם, כולם היו משפחה אחת, זה לא כמו עכשיו אחד ככה ואחד כאן ואחד כאן. הוא באמת בחור טוב. אנחנו עכשיו במאי, 28 למאי, יהיה 64 שנים שאנחנו נשואים. טוטו, באמת טוטו. אז טוב, משתנים. הוא משתנה, אני השתניתי קצת. אז אני רוצה לדבר קצת על המשפחה שלך. כשאת אומרת שהייתם מסורתיים, או אני לא יודעת מה אמרת בדיוק, שאלתי, הייתם דתיים, מה אמרת? לא דתיים, שומרי מסורת. כן. אז מה זה אמר? כאילו, איך היה נראה שבת? מה זה היה? אבא שלי, למשל, איך קוראים לזה, נו? היינו צמים בכיפור. אני הייתי בת 8 והוא אמר לי, אם אני אתן לך חצי גרוש, אז אני צמתי, בגיל 8 צמתי, כן? ומרוב שהייתי כל כך, אני לא יודעת מה, פתאום יצא לי מין תולעת כזאת, עד עכשיו אני זוכרת, לבנה שהכיתי אותה, שכה אני אחיה, אני זוכרת אותו עכשיו, וזהו, ומאז אני לא יודעת תולעים, וכנראה שאחד היה לי פה. וצמנו, כולם צמו, אין דבר כזה. והיו מביאים בבית הכנסת הזה, בסוף היו מביאים אבטיח שכל אחד יאכל. חיים בכלל, זהו, בית ספר, לא, גמרנו, זה כבר הרבה שעות אנחנו ביחד, לא, זה היסטוריה גדולה מאוד, אמרתי לענת, שזה, אי אפשר לספר את זה במשך 2 או 3, זה חיים של בן אדם, אבל את הילדות עברנו קשה, ואחר כך עוד ועוד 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 ועוד. אנחנו נעשה הפסקה קצרה עכשיו, ונחליף קלטת, ואז אנחנו נמשיך. עוד? עוד קצת. על מה? עוד קצת. בואו נחשוב ביחד על מה.